כמה אנשים בטוחים על כל מיני קונספירציות בחיים שלהם, כלפי אחים שלהם, כלפי אחיות שלהם, כלפי השותפים שלהם, כלפי פלוני, כלפי אלמוני, והם סגורים על זה, והם בתוך מערה, מקובעים, בטוחים במה שהם חושבים, הם לא יודעים לצאת מהקופסה, לא יודעים לצאת להסתכל בצורה אחרת על החיים. הוא יודע שהוא מרוויח כסף רק אם הוא מוכר שולחנות. אתה יכול גם למכור כיסאות, אתה יכול גם למכור מנורות, אתה יכול גם למכור בתים. למה סגרת את עצמך בתוך המערה? למה סגרת את עצמך בתוך המערה הזאת? אתה יכול לעשות דברים יותר טובים. למה נעלת את עצמך בתוך המערה הזאת? אתה חושב שרק זה אתה יכול. למה נעלת את עצמך בזה? יבוא כל החיים, תגיע לסוף החיים, תפקה על החיים, למה לא עשית דברים אחרים? כי היית מקובע בתוך מערה, בתוך בית כנסת, בתוך איזה אולם שכולם עושים ככה, תמיד תדע לחשוב במחשבה יותר חזקה, במחשבה יותר נכונה, אל תסגור את עצמך בדמיון ובמחשבה אחת, אל תנעל את עצמך על דמיון אחד. הגמרא מספרת על, על, על רבן גמליאל שיום אחד הוא בא לבית המדרש עצוב. שאלו אותו למה אתה עצוב, הוא אמר, ראיתי אונייה שטובעת בים, והיה שם צדיק גדול מרבי עקיבא. אחרי כמה ימים בא רבי עקיבא, שאל אותו רבן גמליאל, איך ניצלת? ראיתי אותך טובע בים הגדול. אמר לו, כל גל גדול שבא, התכופפתי עד שהוא עבר. אותו דבר, מה רבי עקיבא מלמד אותנו? כל בעיה שבא אליך, כל צרה שבא אליך, אל תראה את הסוף של החיים. אלא מה תראה? תצא מזה, תתכופף, זה יעבור, אתה תעבור את זה. כל גליך ומשבריך עליי עברו, כל בעיה גדולה וקשה שבא אליך בחיים, אתה תעבור אותה. אם תיכנס למחשבה שאתה לא יכול לעבור אותה, אם תסתגר בראש שלך שאתה לא יכול לעבור אותה, אם תיכנס למערה, ולהיכנס למערה זה לא דווקא להיכנס לאיזה מכילה מתחת לאדמה, אלא להיכנס למערה זה גם בתוך הראש שלך למערה, שאתה נסגר בדיכאון בתוך הראש שלך, הדמיון מחליט, כועסים עליי, אני לא טוב, חושבים לא טוב, הכל סגור לי, לא מצליח בפרנסה, יש בעיות בבית, יש כך, אתה מתקבע במחשבה, נכנס למערה במחשבה, מתקרבל בשמחה, מתחבא בשמחה, נעלם מהכל ולא יודע לצאת להתמודד כנגד ההתמודדות שיש לך. שזה כלום, ההתמודדות היא רק בדמיון, אתה פורק את זה ברגע אחד, לא מצליח, לא מרוויח כסף, הכל סגור. כן, זה איזשהו מכשול, זה עובר. אבל ברגע שאתה מתקבע, הנה אני לא יכול פה, קשה לי, שם קשה לי, איך אני אעשה? סגרת את זה על עצמך. הבאת על עצמך את הבעיות, אדם שיושב וחושב, לא אוהבים אותי נגדי, ככה, ככה, קיבלת את זה במחשבה, נכנסת למערה, זהו, נגמר, אתה בתוך המערה, תצא מהמערה.